מה תדמי בנפשך בת המלך, מי ירגשך בין הגפנים, על הלצלי אמצא בי את הדרך, לרגע אחד אהיה כל כולי Oh,
רק ברגעים אלו מישהו מקשיב לנו בבית עוד יומיים. יכול להיות שהוא מגביר למקסימום ועדיין שומע אותנו בחולשה גדולה. בסדר. כן, תודה. תודה רבה. תודה, תודה רבה. ערב טוב ומבורך, איזה זכות להיפגש. כל אחד ואחת עם מי שנמצא ונמצאת פה, איזה מתנה גדולה. מתנה, ממש. אז ננשום קצת, בטרם נעוף ננשום. זמנים, שלום עליכם. מוזמנים לעצום עיניים מי שרוצה ורוצה. אפשר לעצום עיניים. פשוט לנשום. לנשום דרך האף. שני נקבי האף המופלאים שיש לנו. מי שסתום לו נקב אחד יכול לנשום מהנקב השני. מי שסתום לו שני נקבי האף יכול לנשום מהפה. להמשיך אוויר אל חלל המוח. בתוך חלל המוח יש את גלגלי העיניים, שני כדורים נפלאים. אפשר להמשיך להם אוויר. למלא אותם באוויר חדש. אוויר חדש, אפשר למלא את האוזניים באוויר דרך המוח מבפנים. אפשר להרגיש שכשנושמים לתוך האוזניים אז יוצא מין הבל כזה מתוך האוזניים החוצה. פלא גדול. סילונים קטנים כאלה ועדינים.
מעביר לגלגל הגולגולת. נמשיך אליה חמצן, אל כל הגולגולת שלנו, כמו שהיא נפלאה. לכל אחד יש פה גולגולת נפלאה. פשוט לכוון אוויר על הגולגולת, על כל גלגל הגולגולת. בין הגולגולת לבין המוח אוויר מאוד מאוד זך וטהור, אפשר להמשיך לנשום אליו, להוסיף לו עוד אוויר, למלא את האוויר באוויר. עכשיו אוויר לתוך הלב, מחדש את הלב באוויר חדש, באור חדש. זה יכול לעלות התרגשות לנשום לתוך הלב, או אפילו דמעה. כאב או מתיקות. את מה שיש בתוך הריאות, הרגתי אותה. אפשר למצוא בקרקעית של הריאות, ככה מובא בספר מנחת יהודה, שיש אווירים ישנים שלא חידשנו אותם, דברים בקרקעית הריאות. אפשר למצוא שם בקרקעית כל מיני דברים, בדלי סיגריות, סמוכתות ישנות שלא הוצאנו אותם לגמרי. כל מיני רעלנים שנספחו לנו ושקעו שם בתחתית הריאות, ישר עושה להשתעל. אמר איזה מילה לא טובה ונשמנו אותה בטעות. בדיוק, לגמרי. אפשר להוציא את האוויר הזה שנמצא בקצה הריאות, או על ידי שיעול, או על ידי נשיפה נפלאה. Thank you.
שהבריאות יתנקו. אפשר לנשום אליהם אוויר חדש. למקומות שהרבה זמן לא הגיע לשם אוויר. אפשר למלא את הריאות באוויר, לשום אליהם לאט לאט, לכוון בנשימה הזאת גם לעילוי נשמת. כל אחד יכול לכוון לעילוי נשמת אדם קרוב. לכוון לרפואה של אדם, להבדיל, יכול לכוון בו לריפוי. לאט לאט אפשר לפתוח ידיים, מי שרוצה, מי שרוצה. להיפגש. מה שרציתי שנדבר הערב זה על עניין של נחת, לחזור למצב של נחת, כמה זה חשוב בעצם המקום הזה שנקרא נחת. אני בעצם סוחב בתוכי בתור בן אדם, בכלל להיות בן אדם מתפקד זה דבר מופלא וגם קצת מופרך. מופרך וגם מופרך קצת, כן, את אומרת עוד יותר. להיות בן אדם זה פלא גדול, להיות בן אדם מתפקד זה וואו. ויש הרבה דברים תת-קרקעיים שמשפיעים עליי בכל פעם שאני מנסה להיות אדם מתפקד. זה עניין הנחת והחוסר נחת. כשאני לא בנחת, בעצם אני בעצם מתפקד על המון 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 מתח. אני מזהה המון מתח בתוך המערכת שלי. אני מתוח, אני בסטרס מאוד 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 קפוץ, מאוד בשליטה, מאוד באחיזה. והחיים שלי, אני מוצא אותם בעצם במין משוואה כזאת, שכשאני מתפקד, כשאני נכנס לעולם התפקוד באיזשהו רובד כלשהו, לא משנה באיזה ממד, בין אם זה תפקוד שפוגש אותי עם פרנסה, בין אם זה תפקוד שפוגש אותי בלמידה או בסדר יום מסוים או במשפחתיות או ברוחניות, בדתיות, בצדיקות, כל הדברים האלה בעצם הם יכולים להכניס המון המון מתח לחיים שלי, המון מתח. ואז בעצם כשאני מנסה להיפטר מהמתח הזה, אז אני יוצא לפגרה. אני אומר, אני יוצא לפגרה עכשיו, כמה שנים אני הולך להיות לא מתפקד בעליל. העיקר אני לא יכול לסבול את החוויה הזאת שוב פעם. חוויית המתח כל כך פוגענית, שאני יכול למצוא את עצמי בעצם בפגרה דתית, בפגרה תפקודית,
בפגרה משפחתית. פגרה ארצית, כן, לגמרי. הייתה לי תקופה שהייתי מסתובב קצת במקומות של, שהיו מאושפזים שם אנשים עם מחווי הרוח, מחווי הנפש. הייתי בא לבקר אותם, בדרך כלל חשבו שהם באו לבקר אותי. היה לי קשה תמיד לצאת משם, הייתי צריך תמיד לה... ואחת מהאנשים שם, היו לה שישה או שמונה ילדים, ואמרה לי, סוף סוף אני בנחת. ממש, יצא לחופשה. פלא גדול, זה מאוד מאוד עמוק. ובעצם כשאני במתח, הוא בעצם מחלה את המערכת הפנימית שלי. המתח הוא מחלל את המערכת הפנימית. אני פועל מתוך המתח. מחילה, זה קצת מבלבל אותי. אני פועל מתוך המתח ואני מזהה שהוא עושה לי כל מיני מיחושים למיניהם בגוף, ממש בתוך הגוף שלי. המתח הוא יכול ליצור ממש כאבים בחזה או קיבוץ בכתפיים. קיבוץ באזור הכתפיים או איזה איבר אחר שהוא תפוס או פשוט במיחוש ובכאב מסוים. כל הדברים האלה בעצם הם נוצרים לי מתוך המתח, והמתח הוא מגיע כנוסחה מסוימת שאני מבין שצריך לעשות את הדברים, אבל אני לא יכול לעשות את הדברים. ובעצם השילוב המדהים הזה, שאני לא יכול לעשות משהו, אבל אני יודע שצריך לעשות אותו, ואז אני עושה את מה שאני לא יכול לעשות, כי צריך לעשות את זה, זה גורם לי להיות בעצם... מתוח, מאוד מאוד מתוח, ואני סוחב את המתיחה הזאת על מתיחה, על מתיחה, על מתיחה של סחבת מתוחה. כן, קשוע. איזה אוי. איזה נשמה. המתח הוא בעצם, אני מוצא את עצמי פשוט שהנחת היא ממני והלאה, אין אחת. אין אחת בכל דבר שאני עושה, שאני בעצם נכנס אליו. עולם המחויבות או עולם ההתמדה או כל עולם אחר לצורך העניין, אז אני פשוט פוגש שם את האויב הזה שנקרא מתח, שהוא בעצם כל הזמן מפגיש אותי עם דברים שצריך לעשות אבל אני לא יכול לעשות. בכלל המושג הזה מה אני יכול לעשות ומה אני לא יכול לעשות הוא מושג שהוא מאוד מאוד מבלבל, כי יש הרבה דברים שאני עושה אותם אבל אני לא יכול לעשות אותם. זאת אומרת, המושג שלי מה אני יכול לעשות הוא לא מכוון לאישיות שלי. אם בעצם יושב לי בראש אמונה שמה שאתה יכול לעשות זה מה שאתה יכול לעשות, זאת אומרת אם אתה יכול לעשות את זה, זה אומר שכנראה אתה יכול לעשות את זה. זה לסבול את הבלתי נסבל. לסבול את הבלתי נסבל, מצוין, בדיוק. אין כזה דבר לא יכול. אני זוכר שאמרו לי את זה כמה פעמים בצבא, אין כזה דבר לא יכול, יש לא רוצה. אמרתי בסדר, אז אני לא רוצה. אין לי בעיה, תקרא לזה איך שאתה רוצה. נכון מאוד, אי אפשר לעשות אותם, נכון מאוד. זאת אומרת, המושג שלי לאכול ולא יכול הוא
קצת מוטעה, כיוון שברגע שאני עושה משהו שאני לא יכול, הוא פשוט פוגע בי בצורה שהיא לא נראית לעין, אבל זה לא שהוא לא פגע בי. זאת אומרת, יכול להיות שאני אצליח לעשות את זה באופן התפקודי, אבל הרגתי את כל האנשים שסביבי וגם את עצמי. אז האם יכולתי לעשות את זה או לא יכולתי לעשות את זה? שאלה אמיתית. זה לא משנה אם אני אעשה את זה עכשיו או לא אעשה את זה עכשיו, אלא זה למידה בעצם של המערכת שלי, מה היא יכולה לעשות ומה היא לא יכולה לעשות, כיוון שאני מאמיס על המערכת הזאת הרבה יותר ממה שהיא יכולה, ואני חי את המתח. אני בעצם חי את המתח כי אני מבין שככה החיים אמורים להיות, חיים מתוחים. זאת אומרת, אם זה לא מתוח, אם אין סטרץ' כמו שצריך, אז זה לא כמו שצריך, זה לא החיים. החיים זה מתח אחד גדול, פלא גדול. וכמה שאני יותר רגיש, אז המערכת שלי פשוט לא עומדת בדבר הזה. הגוף מתחיל למרוד, הנפש מתחילה למרוד, יש כל מיני דרכים לנפש למרוד. הנפש בעצם מורדת בצורה של פריקת חשמל לא מודעת. פריקת חשמל לא מודעת, בעצם המתח מצטבר בתוכי ואני מחזיק אותו, מחזיק אותו ומחזיק אותו, ואז הוא מתפרק בצורה בעצם לא הכרתית. איך הוא מתפרק בצורה לא הכרתית? בכל מיני דברים שאני בעצם מוצא את עצמי, מאזן את עצמי בצורה לא נכונה. אני מוצא את עצמי מכאיב כתגובת נגד לי או לסביבה. אני מוצא את עצמי נתפס לדברים כפייתיים, כמו אכילה כפייתית כתוצאה ממתח. אחד מהביטויים הכואבים שאני מזכיר, אני אזכיר אותם כי הם כואבים אבל הם חשובים, זה המקום של ביטוי לפריקת מתח, מאוד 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 נפוץ, במיוחד אצל גברים. זה מקום של עוננות, זה מקום שהוא מגיע מביטוי לא, בהמון המון המון מקרים בכלל לא ממקום של תאווה או ממקום של חשק, אלא מקום של התפרקות, של פשוט בן אדם שצבר כל כך הרבה מתח על עצמו, כל כך הרבה חוסר דיוק, כל כך הרבה כאב בעצם, והוא פשוט מרגיש שהוא מחיב לעצמו. אצל כל אחד זה מתלבש בצורה שהיא שונה, אבל המחנה המשותף הוא בעצם המקום הכואב שמגלה לי, הוא גם אלימות, אלימות מילולית. אני מדבר בצורה פשוט נורא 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 מכאיבה לי או לבן אדם שנמצא לידי, כי צברתי וצברתי וצברתי עוד ועוד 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 דברים שאני פשוט לא יכול, הם מעבר למערכת שלי. ואז אני מנסה להתמודד מול הדבר הזה של ההתפרקות הזאת בלית ברירה ובלי הצלחה בכלל, כשלמעשה בכלל כל העניין הוא עניין אחר לגמרי. לא להוסיף עוד מתח על המתח שאני נמצא בו גם ככה, אלא לנסות לחיות חיים שהם לא יושבים על תשתית של סטרס, אלא יושבים על תשתית של נחת. יש המון דברים שהמערכת שלי לא יכולה לקלוט כשאני בתדר של מתח. זה בעצם הפוך מתדר של נחת. פלא גדול, חז"ל אומרים, דברי חכמים בנחת נשמעים. פירוש הדבר שהם נשמעים מתוך נחת. פלא גדול. זאת אומרת, זה לאו דווקא קשור לחכמים, אבל הם נשמעים, אני לא יכול לשמוע את דבר החוכמה אם אני לא מגיע לתדר בתוך הלב שנחת, זה פשוט לא ייכנס. לא יעזור כמה חוכמה תקיף אותי, תהיה סביבי, אני יכול לפתוח את כל הספרים הכי חכמים שבעולם, אם אני לא בעצם צריך להגיע לתדר של נחת, זה לא ייקלט, הדברים בעצם לא ייכנסו. הם לא ייכנסו בגלל
המתח הוא בעצם סוגר על על כל המערכות להיכנס. אין אפשרות, אין נכנס ואין יוצא. אני כלוא בתוך עצמי, בתוך המערכת של האמונות שקיבלתי מאנשים שאני נורא סומך עליהם. וזה בעצם מה שאני מנסה לעשות כל הזמן, או מה שאני מנסה לא לעשות כל הזמן. זאת אומרת, אני יכול להיות במתח כי אני נורא נורא במתח לשלם את הארנונה, ואני משלם את הארנונה במתח, או שאני יכול להיות במתח כי אני לא משלם את הארנונה, והנה עבר עוד יום ולא שילמתי את הארנונה, ואני כבר מתחיל להרגיש את הקיבוצים שלי בחזה ובכתפיים, כי עוד יום עבר בעצם, כיוון שבעצם זה יושב על אותה מערכת של האמונה, של מה שקיבלתי מההורים שלי או מהמורים שלי, מהאנשים שאני בעצם קיבלתי מהם את מערך האמונות שנמצא בתוכי. זה פלא גדול הדבר הזה, כיוון שככל שאני לומד לפרק מתחים, אז אני בעצם לומד לצבור לעצמי תודעת חיים אחרת שהיא לא יושבת על הבסיס הזה בכלל. זאת אומרת, קודם כל כאמונה יש לי בקשה פנימית עמוקה לחיות בלי מתח. זה דבר מדהים, זה לא מובן מאליו. זאת אומרת, יש הרבה הרבה דברים שאני בטוח שאם הייתי בלי מתח פשוט לא הייתי מזיז את עצמי. אז המתח הוא מגיע או מתוך מקום שאני עושה את מה שאני לא יכול כי צריך, או שאני עושה הרבה דברים שאני בעצם מבין שהדבר היחיד שיזיז אותם זה המתח. אני כבר רגיל להכניס את עצמי לתודעת אדם מתוח ולחוץ, ובעצם רמות המתח הן יכולות להגיע לרמות מאוד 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 גבוהות, עד כדי לא עלינו ממש כל מיני מחלות כרוניות שמתפתחות בגוף או בנפש, שבעצם כולם תוצאה פשוט של מערכות שכבר לא עומדות במתח. איזה מה? גאולה? ממש, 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 איזה נשמעת, לגמרי. הגוף מאותת לנו. נכון, הגוף הוא מאותת לנו. נכון. גוף כל הזמן מדבר איתנו. ובעצם המקום הזה שאני מצליח להגיע, קודם כל לאמון, שאני לא רוצה לחיות את המתח בחיים שלי, זה ריפוי מאוד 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 גדול. הצעד הראשוני שהכרתי זה לצאת לפגרה, לחופש. בעצם לעזוב את החיים. אבל באיזשהו שלב אני יוצא לחופש, אבל אז אני מגלה שכל פעם שאני רק מכניס את הרגל שלי למים של החיים, אז מגיע איתם המתח שוב פעם. אותם כעסים, אותם מצבים, אותם לחצים, אותם רעלים שיוצאים החוצה. מיד הכל, זה הדרך היחידה שבה אני מכיר לתפקוד. אני לא מכיר תפקוד שהוא על בסיס אחר, כמו עונג, כמו הקשבה, כמו בעצם רוחב ונחת. הדבר הזה מבקש ממני בעצם למצוא חלונות בתוך החיים. אני לאט לאט נפתח לחלונות שנמצאים בתוך החיים שלי, במהלך החיים שלי. יש חלונות של פניות. קודם כל, חלונות של פניות זה דבר שהוא מאפשר לי לראות כמה במתח אני נמצא במהלך היום. אם אין לי חלונות, אין לי יכולת בכלל למדוד אם אני נמצא במתח או אם אני לא נמצא במתח. אני לאט לאט בונה לעצמי עוד ועוד חלונות במהלך היום שמאפשרים לי בעצם לראות איפה אני מונח. החלונות האלה מאוד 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 יקרים, כי הטבע שלי כאדם מתוח זה לזלזל בחלונות. להגיד מרחבים של אוויר בלי כלום, אלה מרחבים מבוזבזים וצריך מיד למלא אותם כמה שיותר מהר. פלא גדול. סיפרתי לכם נראה לי שבוע שעבר שכשהשתחררתי מהצבא התייעצתי עם איזה אדם חכם אחד, אמרתי לו אני לא יודע מה לעשות עכשיו שאני השתחררתי מהצבא,
ואני גם לא רוצה מצד שני לבזבז את הזמן. אז הוא אמר לי, השנים שאני בזבזתי את הזמן בחיים זה השנים הכי חשובות שהיו לי. וזה מאוד מאוד עמוק. זה מאוד מאוד עמוק. כי בעצם ברגעים האלה שאני מצליח לפנות חלונות של זמן שבהם זה נראה כלפי חוץ שאני לא עושה בעצם כלום, ובאמת אני גם לא עושה כלום בחלונות האלה בשום צורה, החלונות האלה הם בעצם מאפשרים לדבר חדש להיוולד. זה פלא גדול, זה מתנה עצומה, וזה מתנה שהיא לוחמת ביצר המתח שלי. היא מרפא אותו. המתח אומרת, מה אתה עושה עם כל החלון הזה עכשיו? מה זה הדבר הזה? החלון הזה הוא מגלה לי אני חדש, רצונות חדשים על החיים שנובעים מבפנים, לא מתוך מקום שאני צריך, אלא מתוך מקום שהוא בא לגלות לי משהו שאני לא יודע על עצמי. פלא גדול. דברי חכמים בנחת נשמעים. זאת אומרת, כל עוד אני לא מגיע, לא בונה את התדר של נחת, אני לא אצליח לשמוע את הדיבורים שהם שייכים לי בעומק. אני יכול ללכת עם אותם דיבורים בלי לגלות דיבורים חדשים. דבר שני שהמתח מבקש ממני כדי להירפא, זה קצת ללמוד להיות בררן בצורה נכונה. אבל זאת אומרת שאני ללמוד איזה דברים אני יכול לעשות ואיזה דברים אני לא יכול לעשות. אבל במושג שאני מדבר על דברים שאני לא יכול לעשות, זה לא בקריטריונים ההישרדותיים. זאת אומרת שאם אני לא מת אני יכול לעשות אותם, או אם לא התעלפתי אני יכול לעשות אותם, או אם לא קרה לי איזה משהו נוראי אז אני יכול לעשות אותם. אלה דברים שאני בעצם מתחבר ליכולות שלי הפשוטות. בעצם האם זה חלק מהיכולות שלי הפשוטות? ברגע שאני מתחיל להרגיש עומס שמתיישב על המערכת, לחץ נורא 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 גדול, הזעה, עצבנות מאוד מאוד גדולה, ואני מבין שזה הולך להיות שגרת החיים שלי, אז כנראה שאני לא יכול לעשות את זה. יש מציאות זמנית לפעמים בחיים שאני צריך לעבור איזה מסך של יכולת, ושם אני כן פוגש את המקום הזה. לכן זה מתעתע קצת מה שאני אומר. אני כן יכול לפגוש מתח זמני. מתח זמני זה דבר שהוא לגיטימי. זאת אומרת, אם אני עובר עכשיו איזשהו מסע מסוים, במסע מסוים הזה יש חלק מסוים שאני עובר, אני פוגש בו מתח, זה לא אומר בהכרח שזה לא נכון, אבל זה יכול להיות נכון אם זה זמני. אבל אם זה הולך להיות בעצם עכשיו שגרת החיים שלי, ואני מגלה שזה הולך להיות החיים שלי, שגרת חיים שכל פעם אני קם מתוך מתח. כל פעם בעצם כשאני יוצא הבית זה מתוך מתח. כל פעם שאני מגיע לעבודה זה מתוך מתח. כל פעם שאני משלם חשבונות זה מתוך מתח. המתח יכול לבוא מתוך דחיינות או מתוך תפקוד, זה לא משנה, זה התפיסה שלי. התפיסה שלי היא בעצם זאת שמבקשת להירפא, להפוך לנחת. פלא גדול. הנחת היא בעצם מבקשת ממני לעבור שינוי תפיסה מהותי, כדי שאני אוכל לקבל את מה ששייך לי. ככה מובא בגמרא במסכת שבת בשם רב חיסדא. רב חיסדא אומר משהו נפלא על הלוחות. הוא אומר הלוחות היו נקראים מבפנים ומבחוץ. פלא גדול, יש אמירות של חז"ל שמדהימות. לוחות הברית שמשה רבנו הוריד מהר סיני היו נקראים מבפנים ומבחוץ. והוא נותן דוגמאות כגון נבוב בובן. איזה מתיקות, אני כל כך אוהב שחזל מביאים איזה נקודה כזאת מעיפה. נבוב בובן, או בהר רהב, או סרו ורס. כך הוא אומר רב חיסדא. הוא מביא שלוש דוגמאות על מילים שהן דוגמאות שמביאות לנו שהלוחות היו נקראות מבפנים ומבחוץ. באו
מפרשים ואמרו, זה מאוד מוזר, כי שלושת המילים האלה בעצם לא מופיעות בלוחות. זאת אומרת, זה שלוש דוגמאות נפלאות, אבל הן לא מופיעות בלוחות. לא מופיעות. מאוד מאוד מוזר. פלא גדול. וגם עוד שאלה ששואלים, מה עכשיו פנים וחוץ זה לוחות? אין שם בפנים וחוץ. נכון, זו שאלה נפלאה. בדיוק, יש קדימה, קדימה ואחורה, או פנים ואחור. אז נפרש איזו נקודה עמוקה בדבר הזה, שהיא מרומזת בספר בית נתיבות. ספר שזה נמצא, שמצאתי, נשמע שמצאתי את השם שלו עכשיו. באמת יש ספר כזה. והוא מביא שם את הסוד שמגלה בעצם את הנקודה הזאת שמאפשרת לי בעומק הלב לעבור מהפכים בחיים שלי, תהפוכות בעצם שהן קשורות לעבודה פנימית בתוכי והן מיד מיד משפיעות גם על העולם החיצוני. שלום עליכם. וככה מובן, שלום עליכם. הלב יש בתוכו לוחות. הלוחות שבלב הן מקבילות ללוחות הברית שהוריד משה רבנו מהר סיני. כמו שכתוב, כותבם על לוח ליבך. פלא גדול. הלוחות שמשה רבנו הוריד מהר סיני הן מקבילות ללוחות שנמצאות לכל אחד ואחת מאיתנו בתוך הלב. פלא גדול. והלוחות האלה כתובים, כתובים בהם המון דברים, המון חוכמה, אבל דברי חכמים בנחת נשמעים. אני לא יכול לשמוע את מה שאני קורא כל עוד אני לא מגיע למצב, לתודעה מסוימת שתוכל לפענח מה כתוב על הלוחות שלי. זאת אומרת, התורה שנמצאת אצל כל אחד ואחת מאיתנו היא תורה לא מפוענחת עד שאני מגיע לתודעת נחת. שברגע שאני מגיע לתודעת נחת, אז דברי חכמים בנחת נשמעים, ואז פתאום אני מצליח לשמוע את הצופן שתמון בתוך הלוחות שבתוך הלב שלי. כיוון שהצופן הזה הוא נמצא, הוא בעצם יושב על לוחות שבורים, שבורים ממתח, שבורים מסטרס, שבורים מדרישות, מכל מיני צרכים שנמצאים בתוכי, שמשמיעים את הצעקה שלהם בתוכי. ובעצם יש לי עניין מאוד מאוד גדול לאחות את הקרעים ואת הסדקים ואת השברים שבלוחות, כדי להצליח לשמוע את הדברים בנחת. ורב חיסדא הוא בעצם מרמז על שלוש פעולות שאני צריך לעשות כדי להצליח להעביר את הלב שלי, שהוא נקרא מבפנים, שזה בעצם בתוך העבודה הפנימית שלי, וגם מבחוץ כלפי הסביבה, כלפי המציאות. כיוון שהמתח הזה הוא בדיוק המתח שנמצא בין הבפנים לבחוץ. הקול החיצוני שבי אומר לי צריך, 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 והבפנים שלי אומר לי אני לא יכול, אני לא יכול, אני לא יכול. אבל הכל הקריאה הזאת שמגיעה מבחוץ אומרת, ואתה צריך לעשות ככה, ואתה צריך לעשות ככה, ואתה צריך לעשות ככה, והכל הפנימי שלי אומר, אני לא יכול. וזה עצמו יוצר מתחים נורא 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 גדולים. ובעצם עד שאני לא אצליח לקרוא את זה מבפנים ומבחוץ, זה לא הלוחות של הלב שלי. פלא גדול. הוא מדבר רב חיסדא על שלוש תנועות. תנועה ראשונה היא נקראת פינוי מקום. התנועה השנייה היא למצוא את העומק של האישיות שלי, והמסע השלישי, אל תפחד לעזוב כשצריך. פלא גדול. המסע הראשון זה לפנות מקום. המסע השני
למצוא את העומק שנמצא בתוך האישיות שלי. והמסע השלישי זה אל תפחד לעזור כשצריך. ככה אמר רב חיסדא, הלוחות נקראים מבפנים ומבחוץ כגון בהר, סליחה, כגון נבוב בובן, פלא גדול. נבוב זה מילה שמופיעה בתורה, נבוב לוחות. המזבח היה עשוי בעצם מלוחות, אבל בעצם הוא לא היה כולו מעץ מלא, אלא זה היה לוחות בצורה של ריבוע, וכל האמצע היה חלל. זה נקרא נבוב לוחות. זאת אומרת, תפנה מקום, תפנה את הלוחות של הלב שלך, תפנה מקום, תחפש מקומות פנויים, אל תנסה לסתום כל חלון שיש לך במהלך היום. זאת אומרת, תתחיל לאפשר לתוך היום שלך בפנים למצוא מקום חלל, מקום שהוא פנוי, מקום שהוא מאפשר לך מחדש להיות בנשימה, בהקשבה לדבר חדש, בריק. הנבוב הזה הוא מאוד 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 חשוב, ותדע לך שקשה לך להיות בנביבות חיצונית כזאת, כיוון שיש לך המון מתח מבחוץ שאומר לך שאם זה, אם זה זמן מבוזבז, אתה עצלן, או אתה, או אתה בזבזן של זמנים. כל הקולות האלה בעצם לא מאפשרים לי לאפשר להווה להביא אותי לדבר חדש, לא מאפשרים לי. אני בעצם לא מצליח לגלות מה קורה, כי אני נורא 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 קיים על מה שצריך לעשות, ואני נורא נורא קיים על המתח למלא את הדברים. זאת אומרת, אני יודע שאם אני עושה משהו זה כבר טוב, ואם אני לא עושה משהו זה לא טוב. היכולת שייצור נבוב לוחות, בעצם חלל פנוי, זה יכולת מאוד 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 גדולה. לפנות מקום זה התנאי הראשון שיכול לאפשר לי הריפוי של המתח. לפנות מקום זה גם אומר לפנות מקום מהמחשבות שלי. זאת אומרת, אני רגיל שאם אני לא עושה כלום, אז לפחות אני אחפור לעצמי בשכל. אני מלא את כל הפנאי הזה בחפירות ארכיאולוגיות מטורפות, כי אם אני לא אחפור לעצמי בחפירות, אז איך אני אתקדם? אז אני פשוט תוכן לעצמי במוח במעגלים סירקולטיביים, לא יודע איך אומרים, מצאתי מילה נראה לי. מעגלים סירקולטיביים, נשמע טוב. כמו מזרקה שבעצם חוזרת על עצמה, המים האלה, אם אני אצבע אותם, אם אני אשים לו איזה סרט ורוד, אני אראה שהמים האלה כבר עברו פה כמה פעמים במזרקה הזאת. אני אראה שכבר חשבתי את המחשבה הזאת. תהיה נבוב. זה לא שטחי, לא במובן השטחי, אלא תהיה נבוב, תפנה מקום, תפנה מקום אפילו מעצמך רגע, מהמחשבות של איך אני רגיל להכיר את העולם, שתחרר. נשמה, תשתחרר. בעצם כשאני מסכים להשתחרר, אני מזהה את זה בגוף שלי. אני בעצם מזהה את זה בגוף שלי, אני באתי לאיזה מקום עם גיטרה על הכתפיים, או עם איזה תיק, או עם איזה משהו. אני נורא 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 קפוץ, נורא נורא זמני. הדברים הולכים להשתנות עוד רגע. אין לי פניות בכלל לסיטואציה שנכנסתי אליה. נבוב זה בעצם לאפשר למציאות במהלך היום, זה לא חייב להיות כל היום, מציאות במהלך היום שבה אין לי אג'נדה. וכשאני מזהה בעצם שאני מתחיל יותר מדי לחשוב, אז אני מבין שגם החשיבה הזאת היא תוצאה של אחריות יתר. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים, שאין באמת כזה דבר שנקרא אחריות יתר, לא קיים. כשקורה לי הפעולה של כביכול אחריות יתר, אני בעצם נהיה אחראי לדברים שאני לא צריך להיות אחראי אליהם, ואני מאבד את האחריות על מה שאני צריך להיות אחראי. כי אחריות זה כמו סמיכה, וכשאני בעצם מושך אותה לכיוון הזה, היא פתאום הולכת לי מהכיוון השני. זאת אומרת, אם אני אקח לי סמיכה שהיא ממש לפי הבגדים, לפי הגודל שלי, אני אגיד לי, וואי, אני רוצה הרבה סמיכה פה ליד ליד הפנים, אז פתאום אני אראה שחשופות לי הרגליים. זה אחריות יתר. זה אחריות יתר. זה בעצם לקחתי יותר מדי אחריות על משהו שלא הייתי צריך לקחת אחריות, על מה שאתה צריך לעשות, על מה שאתה צריך לעשות, או על מה הייתי בגיל 87 עכשיו, ואני כל כך מסכן, כי אני, מה יצא ממני בגיל 87, ובעצם אני פתאום רואה שקר לי ברגליים.
כי התעסקתי בגיל 87 בעצם עם השמיכה שלי. זה נורא והיום. זה בעצם להתאמן בזה שאני כרגע מגלה על מה אני אחראי ואיפה אני יכול עכשיו כרגע לפנות מקום לגמרי. זה מדהים. זה מדהים. מדהים להצליח לפנות מקום. זה וואו. זה בעצם עכשיו הולך לקרות פה משהו שאני לא יודע מה יקרה. רגע לא אחראי. איזה תענום. זה מאוד מאוד אחראי ליצור רגעים שהם רגע אחד לא אחראים במובן הרגיל. אומר רב חסדא, כשאתה נבוב, אתה בובן. בובן זאת מילה נפלאה. בכלל, כמו שהיא, זה כבר יפה מאוד. בובן. בובן זה מלשון בו הבנה, בו בן. יש בך הבנה עמוקה. זאת אומרת, כל עוד אני לא נבוב, אני לא בובן. אני לא בובן כלום. כלום אני לא בובן. אבל ברגע שאני מצליח פתאום לשחרר את עצמי מעצמי, אז פתאום בובן. בובן. פלא גדול. פתאום אני מצליח להבין. פתאום יש בי איזו הבנה בתוכי. זו מתנה עצומה. פתאום אני מבין את הדברים אחרת. החיות שלי כאדם מתוח מחייבת אותי להבין את הדברים בצורה חדשה. זה הדבר היחיד שאני צריך לדעת בדבר הזה. כשאני חי את הסטרס ולא חי את הנחת, אז אני צריך לדעת שאני לא שומע. אני לא שומע כלום. כי אני יותר מדי בהישגיות מסוימת להשיג משהו, אני לא מצליח לשמוע עכשיו. לכן הלוחות היו נקראים מבפנים ומבחוץ. זאת אומרת, קודם כל תעשה עבודה פנימית של נבוב, ואחרי זה פתאום אני אצליח לקרוא את המציאות מבחוץ ולהבין אותה. ההבנה היא הרפואה הגדולה של המתח. המסע השני הוא מסע למצוא את העומק המיוחד של האישיות שלי. זה נקרא בהר. בהר זה בעצם ברגע שאתה עולה על ההר של החיים שלך, אתה בעצם מגלה את הנקודה שלך בחיים, את הנקודה שלך. תחפש את ההר. בעצם לחפש את ההר זה מסע, אולי מהמסעות החשובים שאני צריך לעבור אותם במהלך החיים שלי, למצוא את ההר שלי. זה פלא גדול. למצוא את ההר שלך, זה המסע של החיים. זה נורא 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 מתעתע. אני מדבר על זה מדי פעם בפעם, שזה מאוד מבלבל. ההר שלך זה לא הכישרונות שלך. לא שם מתחבא ההר שלך. ההר שלך מתחבא ברצונות שלך. אבל לדעת מה אתה רוצה, מה את רוצה, זה כל כך מורכב, כשאני בעצם כל כך הרבה שנים לא הקשבתי לנקודת הרצון, אז יש לי איזה מין עיוורון להרים. קשה לגלות הרים. זה הפירוש למזמור הנפלא. דרור יקרא, אלוהים תן במדבר הר. ריבונו של עולם, בחיית, תן במדבר הר. פלא גדול, זה אחת הבקשות הכי עמוקות שיש. אלוהים תן במדבר הר. הדס, שיטה, ברוש, תידר, כל העצים יהיו שם על ההר הזה. כל השפע, אחרי זה יהיו כל הכישרונות על ההר הזה. אבל קודם כל תן לי את ההר שלי. אחרי זה שתיתן לי את ההר שלי, ההר הוא גם מלשון הריון, דבר שהוא בעצם נולד מתוכי. עומק הרצון, הוא נקרא הר. אלוהים, תן במדבר הר. אחרי זה אני אגלה, אחרי שיהיה לי את ההר שלי במדבר, אז הדס, שיטה, ברוש, תידר, פלא גדול. מה? אז מגיע זוהר. זוהר. יפה, ולמזיר ולניזר, יפה מאוד. טוב מדבש, אחי. ואז מגיע הזוהר, אשריך. באמת זה פלא, כי ברגע שאני מוצא את ההר שלי, אז משהו בי מוכן להיות בשקט. זה גם קשור למתח הזה, שאני בעצם חלק מהמסע של המתח זה שאני מסתכל על הערים של אנשים אחרים והם נורא מלחיצים אותי הערים שלהם. והם אומרים לי בוא תעלה להר, אני אומר וואי, אני לא יכול לעלות להר הזה, מתיש אותי ההר שלך.
זהר מדכא, זהר זה מרמז בפסוק, שיר למעלות אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי. יעקב אבינו אומר את המזמור הזה, זה מזמור שמיוחס ליעקב אבינו. אשא עיניי, המדרש אומר, אשא עיניי אל ההורים, מאין יבוא עזרי. פלא גדול, ההורים שלנו זה הרים, חתיכת הרים. ואתה אומר, ריבונו של עולם, אני קולט באיזשהו שלב בחיים שלי שההר שההורים שלי יושבים עליו באיזו תנועה מדיטטיבית נפלאה, בקצה ההר שם אומרים, בוא תעלה להר. זה לא הר שאני רוצה לטפס עליו, זה נראה לי כמו הר שאין לי, מאין יבוא עזרי. עזרי מאים השם עושה שמיים בארץ. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יברא לי את ההר שלי. פלא גדול, פלא גדול, סליחה, פלא גדול. אני רוצה שהקדוש ברוך הוא יברא לי את ההר שלי. אלוהים, תן במדבר ההר, בבקשה, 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 בבקשה. כי אני, אם אני לא אגלה את הנקודה שלי, אז אני עדיין תלוי במדידה של האחרים, וזה נורא נורא מתסכל. צריך לדעת קודם כל, מתוך נקודה ראשונית, שיש לכל אחד מאיתנו הר, ויש לנו מסע למצוא את ההר הזה. המסע למצוא את ההר זה בעצם אומר שיש, היו צדיקים שהם היו בעצם נותנים עצה ללכת להרים, לחפש את ההר שלך, ממש ככה. היו צדיקים שהיו ממליצים ללכת יום בשבועיים או יומיים בשבועיים לאיזה מקום, להיות לבד עם עצמך, זה מאוד מאוד קשה, אבל זה בעצם, זאת עצה. הנקודה של המטרה זה בעצם למצוא את הקשר האינטימי ביני לבין הבורא, ביני לבין הבריאה, ביני לבין עצמי. כל עוד לא מצאתי את המקום הזה האינטימי ביני לבין הבורא, ביני לבין הבריאה, ביני לבין עצמי, אז אין לי עדיין הר. ואז בעצם אני ניגש למציאות מתוך מקום מעוין, עם א', אני עין ואפס ממש. זאת אומרת, אני בחוויה שאני לא מביא את הנקודה שלי למציאות. להביא את הנקודה שלך, להביא את הנקודה שלך, זה לא בהכרח, זה בכלל לא קשור למה תגיד, מה תגידי. זה בכלל לא קשור למה אני הולך להגיד. זה קשור למה מצאתי. זה פלא גדול. ככל שבאדם מוצא את ההר שלו, את העומק שלו, זה מסע שאי אפשר לעבור אותו שני אנשים ביחד. זה מסע של רק בן אדם אחד. רק בן אדם אחד. אתה לא יכול אפילו לקבל יד מאף בן אדם אחר. זה מסע שהוא מסע שאני צריך שם לפגוש את הגבורה שנמצאת בתוכי. זה פלא גדול. אני שמעתי, אני לא יודע אם זה נכון, אבל ככה שמעתי פעם, מישהי פעם סיפרה את זה בשיעור. זה נורא נורא, נורא ריגש אותי הדבר הזה. מאוד מאוד ריגש אותי. על הנשר, מישהי סיפרה על הנשר, שהנשר יש לו איזה עניין, שבערך באמצע ימיו, בערך בגיל 40, הוא חי בערך כמו שנים כמו של אדם. יכול להיות שכל מה שאני אומר זה שטויות גמורות, אז אני מבקש בחילה אם כן, אבל יש מצב שכל מה שאמרה לי זה אמיתי. 70 שנה, או, איזה יופי, איזה כיף. זה כבר, תודה. ואז באזור גיל 40, הוא עולה על הר לבד, על איזה מקום לבד, ואז הוא מתחיל פשוט, הוא מחפש סלע, והוא מתחיל לפרק לעצמו את המקור. מפרק לעצמו את המקור לגמרי, עד שהוא שובר אותו לחלוטין, ואז הוא מפרק לעצמו את הציפורניים לחלוטין, והוא משיל את כל הנוצות שלו. וחלק מהנשרים מתים אז. אבל מי שלא מת, הוא נולד מחדש. מצמיח כנפיים חדשות, מקור חדש, ציפורניים חדשות, ועל זה נאמר הפסוק, תתחדש כנשר נעורייך. פלא גדול. ככה שמעתי, פלא גדול. זה חזק מאוד. זה בעצם מרמז שכל אחד מאיתנו יש לו בשביל למצוא את ההר, זה מסע שהוא דורש ממני המון המון אומץ פנימי, באיזשהו מקום להשיל את כל מה שאני יודע על החיים כדי למצוא את ההר שלי. זה מקום שהוא בעצם גורם לי מבחינה מסוימת לעבור תהליך מסוימת של מיטה לישן כדי לגלות את ההר החדש. זה הולדה, זה לידה חדשה.
לכן יש בזה משהו שהוא פלא, הוא מצד הבורא והוא פלא, וזה נקרא בהר. מה? הרבה מאוד איסורי נפש, זה ממש איסורים שהם למות. ובעצם יש לנו עניין לתרגל את זה כדי שאנחנו נוכל לעשות את זה יותר בצורה פשוטה. אבל באופן עקרוני הנקודה שלי זה בעצם לגלות, יש בתוך המהלך של החיים שלי לגלות קודם כל את ההר שלי, שהוא עומק האישיות שלי, ואחרי זה אני צריך לחדש ולהוסיף אותו. אבל יש שם המסע, זה המסע השני שרב חסדא מרמז עליו, כדי שאני אצליח לקרוא את התורה. כיוון שדברי חכמים בנחת נשמעים, וכל עוד אין לי את ההר שלי, אין לי ביטחון. ברגע שיש לי את ההר שלי, הוא נהפך לרהב. רהב זה בעצם לישון מקום שבאדם הוא, יש בו איזה תעוזה או איזה מקום מוחצן. זה נשמע בדרך כלל לכיוונים שליליים, אבל יש בזה גם כן דבר בעצם בעומק, דבר שהוא גדול, שאני בעצם פתאום מגלה את הנקודה שאני באתי לגלות לעולם. זה מתנה מאוד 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 גדולה. מתוך ענווה, מתוך פשיטות, מתוך מקום, אני בעצם באתי לגלות את ההר שלי. הבהר שלי זה הרהב שלי האמיתי. זה בעצם הדבר האמיתי שאני בא בעצם לגלות לעולם. כל דבר אחר הוא כיסוי לזה. הוא כיסוי לזה שמגיע מחוסר ביטחון עצמי. והמסע השלישי הוא היכולת שלי לעזוב כשצריך. סרו זה בעצם היכולת שלי שאני מבין שכבר זה לא נכון יותר להיות במקום הזה, אז אני מבין שעכשיו יש לי את היכולת, יש לי את האומץ להגיד, זה לא עניין של עבודה פנימית, זה לא עניין של סבלנות, זה לא עניין של להישאר עוד דקה במקום הזה, כי המקום הזה הוא המוות שלי. ככל שיש לי את היכולת להיות במקום הזה, לאו דווקא לבצע אותו, השר הוא נהפך לברס. ורס זה מלשון ריס. ריסי העיניים זה בעצם הדקות שיש בשערות שלנו. היכולת שלי בעצם לזהות את הדברים ברמת הריס, אם בעצם המקום הזה הוא נכון לי או לא נכון לי. ככל שהריסים שלי נהיים יותר ויותר מתפקדים, אז אני יכול לסור בלי לעזוב. יש לי יותר אפשרות לסור בלי לעזוב, כיוון שהריס שלי הוא יותר מתפקד. אני יותר יכול לדבר על הדבר. אני יכול יותר להגיד, תקשיב, החוויה פה היא מדהימה, אבל יש פה משהו ספציפי שהוא מפריע לי, שהוא חורה לי. אם אני לא אגיד את זה, קודם כל לעצמי, אז אני שוב מצבור מתח, ואז אני אברח. זה יהיה מתודעה לא בחירית. רב חסדא אומר, קודם כל יש לי עניין ללמוד את היכולת לא לפחד לשבור. כיוון שאם אני לא אפחד לשבור, זה לא אומר שאני אשבור, זה אומר שאני אדע לבנות. זה אחד מהטעמים הפנימיים למה חתן שובר כוס בחופה שלו. למה לשבור נשמה? כי מי שמפחד לשבור, הוא מפחד לבנות. פלא גדול, הוא לא יכול לבנות. מי שמפחד לשבור, הוא לא יכול להגיע ליסודות של הדבר כשצריך. כן, אחי. מה? סרו. סרו מהר מן הדרך, נכון. נכון. אתה אומר עוד יותר לחצתי אותך. אתה צודק, זה אמיתי מה שאתה אומר. כן. מה עושה? כן. בורא עולמות רוח. נכון. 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 אז זה עשה לי את ההתגש הזה, שעל אותו משקל שבני אדם צריכים לתת לו,
נכון, לגמרי. נכון, לברוא עולמות ולהחריבם, נכון מאוד, זה מאוד מאוד נכון, זה תלוי בזה. הלברוא הוא תלוי, הוא תלוי במקום הזה. נכון. מה שהעלית גם כן זה שאלה, שאלה נכונה לגבי המקום של שרו, שרו מהר מן הדרך, עשו להם עגל, זה המקור של המילה שרו. מה? כן, יש עוד כמה מקומות, ברובם הם ככה קשוחים, כי בריחה זה בדרך כלל דבר שהוא מביא איתו המון כאב. אבל זה עדיין מקום שאנחנו צריכים אותו. עדיין זה מקום שאנחנו צריכים אותו, כיוון ש אם לא יהיה לי את היכולת הזאת, אם לא יהיה לי את היכולת הזאת, שמעתי פעם ממישהו, במקום שאני יכול לרפא, אני מרפא. מקום שאני לא יכול להביא את הרפואה, אני בורח. חזק. לגבי המתח של ההר, אז באמת צריך לראות אחרי זה שצריך לראות איך מטפסים עליו בנחת. אתה צודק. אבל קודם כל זה מוריד לי את המתח מההרים של אנשים אחרים. זאת אומרת, אני אישית, באופן אישי, מעדיף להיות עם ההתמודדות של עצם הדברים שמשייכים לי, ולא על דברים שבכלל לא רלוונטיים. זאת אומרת, אם יהיה לי מתח ממציאות מסוימת של איזשהו נקודה שהייתי טיפה הישגי, או לא טיפה הישגי, וזה גרם לי למתח, זה בסדר. אבל אם אני אוכל את עצמי על זה שאני לא ההורים שלי, או המורים שלי, או החברים שלי, זה פשוט לאכול את עצמי לחינם. שזה כואב מאוד. מה אתה אמרת להגיד? שאולי אתה בסאו, זה שם סאו מהר. סאו, יפה. סאו מהר מדי. בלי למצמץ, בלי הריסים. מה? בלי נחת. בלי נחת, כן. בלי חוויה. יפה מאוד. האמת שכל החטא שהם הוא התעקפות כמה שעות, וכל החטא היה שהם לא חיכו שמשה. שהם לא חיכו, שרו מהר. אם היו שרים לאט, אתה אומר כבר משה רבנו היה יורד. בוא נסור, אבל לאט. בנחת. בכל מקרה, שלושת המצבים האלה, שזה המקום של פינוי מקום, גילוי הנקודה העמוקה שלי באישיות של החיים שלי, והיכולת פשוט לקחת את הרגליים שלי כשצריך, הם בעצם שלושתם מאפשרים לי לבנות בניין של נחת. יש לנו תפילה גדולה לבנות בניין של נחת, כיוון שדברי חכמים בנחת נשמעים, פלא גדול. הנחת זה המציאות שאני מצליח לנחות מהסירקולציה של המתח שהייתי כלוא בתוכה. ממש ככה. זאת אומרת, אני נכנס למערבולות של מתח, אני בעצם לא רואה שאני נמצא בתוך מתח. אני מזהה שאני במתח כשאני מפנה לעצמי כל מיני חלונות במהלך היום או במהלך השבוע, ואז פתאום אני מזהה שאני במתח. המתח הוא כל כך גדול שהוא פשוט שורף מקומות. אני פתאום מגלה שאני בא להתקרב לדעת, אבל משהו שם שרוף. למה? כי משהו שם היה נורא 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 מתוח. עבר שם מסר נורא נורא מתוח. אני בא להתקרב לתזונה נכונה, ואני קולט שמשהו שם פשוט נגעל. למה? כי אני פתאום מזהה שהיה שם המון מתח סביב הדבר הזה. המקום הזה של מתח הוא מתכון מספר אחד. אם אתה רוצה להעביר לילדים מה אתה לא רוצה שהם יהיו, אז תעביר להם את הדברים במתח. זאת אומרת שזה ממש ממש חשוב לך שהם יעשו את זה. אבל ממש. זאת אומרת, ככל שזה יהיה לי ממש ממש חשוב שהם יעשו את זה, אני ככה אוכל לדאוג בשתי ידיי לגרום שלעולם הם לא יעשו את זה. אלא אם כן, תודה מה היה לב, נשמה. אני יכול ככה לגרום לדברים להיות באופן ודאי. זה סוד גדול. המתח זאת להיות חותם. הוא משאיר לי חותם נורא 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 חזק בתוך הלב של מה שהיה. ויש לי עניין לזהות את זה כדי לא לתת לדברים שריך להשתלט עליי. אספר לכם איזה מעשה. מעשייה נפלאה שסיפרה לי אותה אשתי. פלא גדול.
הרבה זמן היא לא סיפרה לי מעשייה, ועכשיו מצאנו את ספר המעשיות שהיא חזרה לספר לי. בזמן היהודי הקדוש היה חי המגיד הקדוש מקוז'ניץ, סיפרנו עליו שבוע שעבר במעשה של זאב שחור, הוא גם כן היה קשור למגיד מקוז'ניץ. הוא סיפר עליו, המגיד מקוז'ניץ הוא היה רב, הוא היה רבי של פלא, ממש הוא היה פלא גדול. הייתה לו את היכולת לחבר בין העולמות, הייתה לו ראייה רוחנית מאוד מאוד עמוקה. הוא קרוי בעצם על שם הבעל שם טוב. פעם אחת המגיד מקוז'ניץ הוא הגיע למצב, נשמע טוב, משהו שם טוב קורה, המגיד מקוז'ניץ הגיע למצב שהוא היה כבר כבר מאוד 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 חולה, והיהודי הקדוש, היהודי הקדוש שהוא ראה ברוח הקודש שהמגיד מקוז'ניץ הוא במצב לא טוב, הוא לא ידע מה לעשות, היה לו ככה צער מאוד מאוד גדול מזה, והוא מיד לקח שני מוזיקאים רציניים ביותר מהכפר, אמר להם, תקשיבו, אתם חייבים לקחת את הכלי ניגון שלכם ולהגיע למגיד הקדוש מקוז'ניץ, הוא במצב לא טוב. טוב, הם מכינים את הכלים שלהם, מכוונים אותם, יוצאים למסע, ובאמת רואים שהוא חיוור, שהוא לא במצב טוב, מגיעים לעיירה לקוז'ניץ, רואים שם את המגיד הקדוש שהוא כבר זקן, הוא חולה, והם פשוט נעמדים לידו ומתחילים לנגן. מתחילים לנגן, מנגנים ככה כמה וכמה דקות, והוא פותח את העיניים שלו והוא מתחיל לנשום, ומקצב הלב שלו חוזר לאיתנו לאט לאט. פתאום נהיה לו קצב הלב שהוא נהיה יותר ויותר, מצב יותר ויותר עדין ויותר טוב. הוא פותח את העיניים והוא נושם לרווחה, פשוט נותן לניגון להיכנס לו לתוך הגוף, עד שהוא ממש הגיע לאיזה רפיון מהניגון הזה. קרא לשני הנגנים, אמר להם, שלח אתכם היהודי הקדוש? אמרו לו, כן. אמר להם, אשריו ואשרי חלקו. אמר להם, אני אספר לכם מעשה, לא היה היכל שלא זכיתי להיכנס אליו כל החיים שלי, רק אחד אחד, אחד הניגון לא זכיתי עדיין להיכנס אליו. היה לי תמיד סגור אחד הניגון. אחד הניגון היה נעול בפניי. ואיך שאתם באתם עם הניגון שלכם, מאחד הניגון ובאתם וניגנתם, אפשרתם לי לא לעזוב את העולם הזה בלי להיכנס לאחד הניגון. ואני מודה לכם מעומק, עומק הלב. פלא גדול. בעצם המתח זה מה שיושב לי על הכניסה שלי להיכלות. יש לי את ההיכל שמחכה לי, ויש לי את המתח שמסתיר לי מלהיכנס להיכל של החיים של עצמי, בניגון, בזוגיות, באהבה, בריפוי עצמי, באהבה עצמית, בשמחה, בלמידה, בתורה, בתפילה, באמת, בשיחת חברים. בכל הדברים האלה יש ממני, מתבקש ממני בעצם לעבור שערים על שערים, ובכל שער הוא חסום, קפוץ, סגור, במתח. הרגע שאני מצליח לפרק את המתח הזה ולא לחיות את הכניסה לשער, זה הריפוי של החיים שלי. ואז אני מצליח לשמוע את החוכמה שמתחבאת בתוך ההיכל הזה, כי דברי חכמים בנחת נשמעים. רק כשאני מצליח להיות בנחת אני אשמע אותם. יש לנו תפילה גדולה מעומק הלב להיכנס להיכל הניגון ולכל ההיכלות ששייכים לנו משורשנו, למצוא את הערים הגדולים ששייכים לכל אחד ואחת מאיתנו, משורש נשמתנו, שמבקשים איתנו בעצם להביא את עצמנו ולהבין את ההתמודדות האמיתית שיש לנו בעצם במהלך החיים.
שירתה של אימא